יש הנחיות די ברורות מי המועמד לניתוח בריאטרי. זה מטופלים שיש להם BMI מסת גוף מעל 40 או BMI מעל 35 עם מחלות נלוות כמו סוכרת, יתר לחץ דם, שומנים בדם, כבד שומני ועוד ועוד ועוד. ברגע שהחולה מתאים מבחינת ה-BMI ו/או מחלות רקע, הוא צריך להיפגש עם כירורג, צריך לעשות מספר בדיקות טרום ניתוח ואז להחליט יחד עם הכירורג איזה ניתוח מתאים יותר למטופל. כל הניתוחים נעשים בגישה זעיר פולשנית, בין אם זה בגישה לפרוסקופית או בין אם זה בגישה רובוטית. יש מספר ניתוחים שונים, לא כל מטופל מתאים לכל ניתוח וזה תלוי בצורת האכילה, למה הוא משמין, מה הרגלי החיים, האם יש בעיות או מחלות אנטומיות שמונעות מלעשות ניתוח כזה או אחר. אז בגלל זה המטופל צריך להגיע לכירורג מומחה בניתוחים כטיפול בהשמנת יתר חולנית, עוברים סדרה של בדיקות לפני כן ויחד עם המנתח מחליטים איזה ניתוח מתאים יותר למטופל.